צהריים טובים לכם, צופי ערוץ 20. ממתחם שרונה בתל אביב. אנחנו שוב בתוכנית האימות, והיום יש לנו מספר נושאים מאוד בוערים. הראשון, תיקן נתניהו. האם הם תפורים כמו הלך רוח שאנחנו שומעים מאוד בתקופה האחרונה, או שמה מערכת המשפט עושה את עבודתה נאמנה? נושא שני שיהיה לנו היום, תחבורה ציבורית בשבת. האם יש להתיר את התחבורה הציבורית, או שמה זו מדינת היהודים, ועלינו לסרב לזה? דבר נוסף ואחרון שאנחנו נסיים איתו את היום, אפרים שמיר. האם ההסתה מצד אפרים שמיר לרצח ראש הממשלה ובני משפחתו הינה הסתה שמקומה להכניס אותו לכלא, או שמה אנחנו בעצם מגזימים וזה חופש הביטוי? בואו נכיר את המתמודדים הראשונים שלנו להיום. נתחיל איתך, גיא, מה שלומך? מצוין, מה שלומך? יופי, בוא תספר לנו מעט על עצמך, בן כמה, מאיכן? אני גיא לוי, בן 43 מבאר שבע. אני מנכ"ל של חברת סטארט-אפ שאני שותף בה. הייתי בעברי דוברו של שר הביטחון פנים אמיר אוחנה, אז הוא היה חבר כנסת צעיר. זהו. אז אם היית הדובר של אמיר אוחנה, אני מבין שהנושא בוער בקרבך. אכן, כן. בוא תספר לנו על חברת סטארט-אפ ככה, שזרקת, מה זה חברה שהיא זכיינית של הייפר VSN, בעצם מקרני הולוגרמה. בקרוב אתם תשמעו על זה פה בארץ. אוקיי, אנחנו נחכה, נצפה. בוא נכיר את המתמודד השני שלנו להיום. עומר, מה שלומך? אהלן, שלום, מה שלומך? אנחנו שמחים שאתה איתנו, בוא תספר מעט על עצמך. אז אני עומר לרינמן, בן 29, מירושלים. גר בנחלאות עם בת הזוג שלי ועמוס הכלב. אוהב את המדינה, מנסה לגרום לה להיות מקום יותר טוב בשבילי ובשביל לדורות הבאים. ביום יום אני מפתח אלגוריתמים במובילאי ומוביל בתקופה האחרונה בהתנדבות את מיזם הכל לטובה לזיהוי קורונה על פי דגימות קול. על פי הכל, זאת אומרת בלי שרואים אותך ובלי שלוקחים לך שום דגימה, אתה יכול לזהות אם הבן אדם אכן הוא חיובי לקורונה? בהתנדבות מלאה. אני אוכל לקבל אולי מעט יותר פרטים, אני בטוח שהצופים סקרנים. רצף של מחקרי העבר נתנו לנו את הסיבה להאמין, את הסיבות המדעיות להאמין, שנוכל לפתח איזושהי רשת נוירונים, שתדע דרך הפלאפון באופן מיידי, בחינה, מרחוק, לזהות קורונה, לפי הכל. יש שאיפה מתי הדבר הזה יוצא כבר לשוק? אם צופים בבית ייכנסו להכל לטובה בפייסבוק, אפשר למצוא אותנו, יתרמו את הקול שלהם, זה יקרה יותר מהר. אז אני חושב שאתה ממש סקרנת אותי ואת הצופים. תודה. אנחנו נתחיל איתך, יש לך 90 שניות להציג את עמדתך, האם תיקן נתניהו הם תפורים או לא? זו המצלמה שלך, בבקשה. תודה רבה. תראו, האשמה שתיקן נתניהו תפורים היא האשמה חמורה. היא בעצם אומרת שהתכנסו כל גורמי אכיפת החוק במחשכים כדי להפיל את שלטון הימין. אני לא חושב שעד היום יש לנו איזושהי הוכחה ניצחת לדבר הזה, ואני אנסה להביא את העובדות לאשורן. מאות עובדי אנשי חוק ניסו לבנות את התיקים האלה לאורך תקופה מאוד מאוד ארוכה. אנשי משטרה ואנשי פרקליטות ואנשי היועץ המשפטי לממשלה. נתניהו עצמו מינה את ראשי המערכות הללו. אתם באמת חושבים שיותר הגיוני שמאות אנשי חוק משקרים ולא נאשם אחד? ואם כולם נגד ביבי, למה בתיק הצוללות, אחד התיקים החמורים, נתניהו יצא זכאי? כי המערכת ישרה. ולמה לקח שנים לבנות את התיקים? כי המערכת יסודית. האישומים נגד נתניהו חמורים מאוד. בתיק אלוביץ', נתניהו נתן הטבות בסך 6 מיליארד שקלים לאלוביץ' וקבוצת בזק, הטבות שלפי הערכה של עמליה דואק עלו אלפי שקלים לכל משפחה. את הכסף הזה אנחנו היינו אומרים לקבל, זה כסף שיצא מהכיס שלנו. תמורת 700 אלף שקל, שוחד לפי לשון החוק, נתניהו נתן לג'יימס פאקר, עזר לו כדי לרכוש את ערוץ 10 ועזר לו להשיג ויזות לארצות הברית. את הזמן הזה נתניהו היה צריך להשקיע בנו האזרחים. תודה רבה רבה. לסיכום משפט אחד, אנחנו פשוט קצובים בזמן ונגמר לך הזמן, יהיה לך את הדברים שתרצה להגיד בהמשך כמובן. מי שגנב מהכיס שלנו, שיבוא לבית המשפט. אנחנו נעבור אליך, גיא. יש לך 90 שניות מול המצלמה הזו להגיד את דעתך, האם תיקן נתניהו הם תפורים או שמה מערכת המשפט עושה את עבודתה נאמנה? בבקשה. טוב, נתחיל קודם כל מהדעה שלי ואחרי זה להעיד דיוקים לגבי מה שהוא אמר, אבל הדעה שלי שבן אדם מגיע לבית המשפט ומצפה לפגוש מערכת נקייה ומערכת הוגנת בשעתו הקשה ביותר כשהוא נמצא כרגע לדין, ומה שאנחנו רואים ומה שאנחנו מגלים לכל אורך החקירות, אם זה הנושא של חקירת עדי מדינה
שעברו שם על החוק, אם זה שסחטו באיומים והשתמשו במאהבת, אם זה שהקליטו בתוך חדר היוועצות של עורכי הדין, אם זה סחיטה באיומים שבוצעה כלפי שאר העדי מדינה, התנהגות של הסתרה של חומרים מפרקליטי נתניהו, זה התנהגות שהיא מעוררת לכל הפחות את החשד, ואני לא חושב שאף אחד יתכנס באיזה חדר אפלולי וישבו שם איזה חבורה וסגרו ביניהם את הדברים. אני חושב שזה רוח המפקד שנובעת מכמה גורמים בתוך המערכת, והם אלה שקובעים. לבוא אנחנו לא מתווכחים על העובדות שקיבלו את כמה כתבות האופנה בוואלה, אבל אנחנו כן מתווכחים על העובדות, האם זה פלילי או לא פלילי, ואיך מתנהלת המערכת המשפטית ומערכת התקשורת אחת מול השנייה במשך שנים, ולהחליט שפתאום התנהלות שגרתית ויומיומית הופכת להיות פלילית, לא צריך להיות בשביל זה 200 חוקרים, פשוט הם צריכים להביא את העובדות, ומי שקובע את מה פלילי כאן ומה לא, זה לא הם. לגבי התייחסות לאי-דיוק קטן שאתה אמרת, אנחנו נשמע את ההתייחסות הזו בהמשך. גיא, אני רוצה לשאול אותך שאלה שאני מניח שיש לא מעט ששואלים אותה. האם התקיפה על מערכת המשפט היא לא בעצם פגיעה בדמוקרטיה? ההפך, זה חיזוק הדמוקרטיה. מערכת המשפט שלנו היא מאוד חשובה. כמו בכל מדינה, מערכת משפט היא אחת משלושת הרגליים הכי חשובות להחזיק מדינה, אם זה הפרקליטות, ואם זה בתי המשפט, ואם זה בית המשפט העליון. כל הדברים האלה מאוד חשובים, ולכן אנחנו רוצים לחזק אותם. וכרגע מה שאנחנו רואים זה מערך של כסטוח בעצם, אחד על השני, אם זה התנהלות שבעצם מעל החוק. מערכת המשפט היום בישראל הפסיקה להתייחס לחוק כהוראה, אלא כהמלצה, והם מפרשים את החוק לפי מה שהם רוצים. אנחנו רואים את ניגודי העניינים של אסתר חיות, אנחנו רואים את המקרה של פוגלמן, אנחנו רואים את השקר בתצהיר הכזב של מזוז מול שר המשפטים, ואף אחד לא נותן על זה דין וחשבון, אף אחד לא יכול לבוא ולהגיד להם, ואחרי שהם הסירו מעצמם את הביקורת שהייתה עם נציבת הביקורת גרסטל, הם בעצם נשארו חסרי ביקורת לחלוטין, והם הפכו להיות סוג של משפקטטורה ששולטת עלינו בלי שאף אחד מפקח עליה, בלי שאף אחד בודק אותה. ואתם יכולים לראות את זה בתוצאות של אמון הציבור שמתרסק בה, ואני לא חושב שזה מה שמחזק אותה. ואם אתה יכול באמת להפנות אצבע מאשימה לגורם כלשהו שלדעתך הוא הגורם שמניע את מה שאתה טוען שזו תפירת תיקים, אל מי היית מפנה את האצבע המאשימה? אני לא חושב שזה איש. אוקיי, זה לא איש אחד, זה לא שי ניצן עצמו, זה לא בן ארי בעצמה, וזה אפילו לא היה אלשך בעצמו. אני חושב שזה היה מערכתי. אנחנו רואים את מה שקרה עם אלשך כדוגמה מצוינת. אלשך הגיע בהתחלה כשבראש מעייניו היה לעצור את ההדלפות השערוריותיות האלה והלא חוקיות האלה שהיו, ובהתחלה באמת שנה וחצי ככה זה היה, ובזמן הזה התקשורת שחטה אותו. שחטה אותו, התייחסו אליו כאדם מסוכן, עשו לו דה-לגיטימציה, אדומנים בכל הזדמנות שהיא, ואחרי שפתאום הוא התחיל להיות ידיד התקשורת, והתחיל להיפגש 70 פגישות בשנה עם נציגי תקשורת, וימים ולילות בילה איתם, ופתח את ברז ההדלפות והפך אותו לשיטפון של הדלפות לא חוקיות, אם זה מהפרקליטות, ואם זה ממערכות החקירה, ואם זה אפילו ממשרד היועמ"ש, פתאום איזה הגנה, ופתאום הפך להיות יקיר המערכת, וכל הכתבות הרעות עליו הופסקו במכה. וזאת התנהלות מערכתית, זה לא אדם אחד. אז הדברים שלך מאוד ברורים, אני רק רוצה להזכיר לכם הצופים בבית, שבאופן ייחודי אך ורק לתוכנית הזו, יש באפשרות כל אחת ואחד מכם הזדמנות להשפיע, ולהצביע למתמודד שאתם יותר מתחברים לדעתו, ולדעות שהוא בעצם מציג כאן. אתם יכולים לעשות זאת באמצעות האפליקציה של אתר 20, באמצעות אתר 20 עצמו, ואנחנו נעבור לשמוע את עומר. עומר, מה שלומך שוב? בסדר גמור. אני רוצה לשאול אותך שאלה פשוטה. יש לנו מקרים שאנחנו נתקלנו בהם בעבר, כמו רובי ריבלין, כמו יעקב נאמן, כמו מרים פיירברג, כמו אביגדור קהלני, שבעצם, איך אומרים, לא היה כלום. למה אתה חושב שדווקא הפעם אנחנו נתקלים במשהו שונה, ולא שוב אנחנו נתקל במשהו שהוא כלום? אני לא גורם שיפוטי. יתכבד ראש הממשלה, בעל הנכסים, יגיע לבית המשפט, יוכיח את חפותו. חשוב רק להדגיש משהו שונה מכל אלה שציינתי. לא סתם יש חוק במדינת ישראל שבניגוד לכל השרים וחברי הכנסת, ראש הממשלה לא צריך להתפטר מתפקידו על פסק דין חלוט, על מנת שלא יזיזו אותו מתפקידו רק בשל האשמות. נכון. אז איך אנחנו יכולים להתמודד עם האשמות שאולי הם סרק, ואנחנו בעצם נאבד את תפקיד ראש הממשלה?
תראה, הרשות המחוקקת חשבה על, על האירוע הספציפי הזה והתכוננה אליו, ולכן אנחנו כולנו נמצאים בסיטואציה שבה אנחנו נמצאים. עם זאת, אם ראש הממשלה תיאורטי כמובן היה נכנס לחנות, לבנק בכיכר רבין ושודד אותה עם נשק, אז לא היה ספק לכולנו שיש כאן איזושהי לקונה משפטית. זאת אומרת, וזה לא המצב. זה לא המצב, כמובן. אגב, אולמרט, אני חשוב לציין שמבחינת אחוזי התמיכה שלו בדעת הקהל, הם היו מינורים מאוד. זאת אומרת, אנחנו כן נתקלנו במקרה של ראש ממשלה שהעביר מעטפות של כסף, שזה יותר קרוב למה שאתה אומר. ואולמרט שלם זה מחיר כבד. אנחנו ראינו שבהתאם דעת הציבור אמרה את שלה. כאן אנחנו רואים משהו אחר לגמרי. אנחנו רואים שדעת הציבור פשוט לא מאמינה לפרקליטות, ואנחנו יכולים לראות זאת ברשתות החברתיות, ואפילו חברי כנסת שמתבטאים ככה. מה אתה חושב בעניין? משהו מעניין שרוב הציבור לא יודע. לפני שמנדלבליט נכנס לתפקידו הנוכחי, ויינשטיין שהיה יועץ לפניו, העביר לראש הממשלה נתניהו סקירה מלאה של כל העבירות לכאורה, אני אשמח לענות על זה אחר כך. של כל העבירות לכאורה שמנדלבליט ביצע מתוקף תפקידו הקודם. נתניהו וחברי הממשלה הכירו את הסיפור הזה. אני רוצה שאתה תשכנע עכשיו בדברים שאתה התחלת כרגע. אני רוצה שתשכנע גם את הצופים וגם את גיא. אני מזכיר לכם, יש לכם אפשרות להצביע דרך האפליקציה או דרך אתר ערוץ 20 למתמודד שאתם יותר מתחברים לדעותיו. אני אשאיר אתכם כרגע ביחד ותנסו לשכנע אחד את השני. אז ויינשטיין העביר חוות דעת מפורשת לנתניהו ולממשלה על הלקויות שאולי יש למנדלבליט. הממשלה הסתכלה על הנתונים ואישרה למנדלבליט להיכנס לתפקיד. למה עכשיו הסיפור הזה קופץ? אולי כי זה משרת אינטרסים של מי שעכשיו נעמד למשפט? אם הכל היה ידוע, למה עכשיו אנחנו מקפיצים את זה? איילה חסון, האם יש פה משהו שהוא כנראה קצת מסריח? אז אני אדייק אותך. מנדלבליט, כידוע, יש מספר הקלטות שהוא מוקלט בהם עם אשכנזי. ולא יודע אם שמעת, זה היה רק בערוץ אחד, שאר הערוצים לא מעדדים את זה, אבל איילה חסון גילתה שהיו עוד שלוש קלטות, ששלושת הקלטות האלה הוכרזו כהקלטות סתר. למה? כי אשכנזי אמר לפקידה שלו, נטע, תחבי את ההקלטה. זה נהדר, אם עכשיו אני רוצה לעשות עסקת סמים, או שאני רוצה לתכנן שוד, כל מה שעליי לעשות לקוח. כדי למנוע שנייה רגע מהמשטרה לעשות את זה, מסתבר זה שאני צריך להגיד לזה, תנתקו את ההקלטה ומאותו רגע זה הקלטת סדר וסתר, וכל העדויות שנמצאות שם עכשיו מוסתרות. עכשיו שנייה, רגע, שנייה, אתה מבלבל אותנו, רק מקודם אמרת שיש חיסיון על שיחות בין עורך דין ללקוח. אבל זה לא עורך חיסיון בין עורך דין ללקוח, כאן מדובר בין רמטכ"ל לבין הפצ"ר שלו. לא הייתה שום סיבה בעולם שיהיה כאן חיסיון, הוא לא עורך דין שלו, הוא הפרקליט הצבאי של המדינה, והוא היה אמור לתבוע את אותו רמטכ"ל, ואמור היה להגיש נגדו בכלל את הכתב אישום, אבל לא משנה. נתניהו הכיר את זה. אז מה? נתניהו הכיר את החשדות? נתניהו לא הכיר את זה. בדוח שכתב ויינשטיין, הנושא הזה לא הוזכר. בחקירות שהיה למנדלבליט, הנושא הזה לא היה קיים. כל הנושא הזה, כמו שראית מהדוח של טוני גולדנברג, הוצא אחר כך החוצה על ידי שי ניצן. בדוח של ויינשטיין מדובר אך ורק על השיהוי של ה-24 שעות של המכתב, שהוא לא סיפר לויינשטיין, שהמכתב ישב אצלו 24 שעות על הדבר הזה. זה יצא הדוח שלו. לא הוזכר שם שתילת חוקרים, לא הוזכר במסמך הזה שביבי ראה. ויינשטיין המליץ לא לקחת את זה מנדלבליט. שתילת חוקרים, לא היה שיבוש חקירה, לא היה הדלפות מחקירה, הדברים האלה לא היו קיימים במכתב. היה שם שיהוי של 24 שעות. עכשיו, אם אתה רוצה להשוות שיהוי של מכתב 24 שעות לדבר הזה, זה עולם אחר. גיא, למה זה קופץ עכשיו לדעתך? מה זה? למה זה קופץ עכשיו? למה זה קופץ עכשיו לדעתך? למה עכשיו, בשיא המשפט? למה הסיגרים של ביבי קפצו עכשיו לדעתך? הסיגרים של ביבי לא קפצו עכשיו? למה? אריארו, היה פה דיווחים לאורך שנים ומחקר לאורך שנים, זה פשוט לא נכון. מה זאת אומרת? לאורך שנים הראו עדי מדינה איך ביבי נתניהו התקרב לאנשי ממון כדי לקבל ערוצי תקשורת שיזכרו אותו לטובה. למה פשע התגלה עכשיו? כן. כי זה הרגע שגילינו אותו, כי זה הרגע שנחשפו העדויות. עד לרגע, אותו רגע שנחשפו העדויות לאותם שלושת קלטות, לא מעניין אותי מה הסיבה לפשע, יש כאן פשע. יש כאן פרקליט מדינה. עכשיו תקשיב, אני אגיד לך משהו לגבי עוד משהו. זה לא פשע לפי בית המשפט. צריך להגיד שגיא קבע שזה פשע, אבל בית המשפט והיועצים המשפטיים קבעו שזה לא פשע. לפי טוני גולדנברג, התובעת, היא תיארה את זה לפני שמנדלבליט הפך להיות הבוס שלה, אז היא תיארה את זה כמסכת שקרים, היא תיארה את זה כגייס חמישי, המילים שלה כתובות גייס חמישי בתוך משרד זה. עכשיו מה שמדהים אותי זה שאתם טוענים לזה שמעניין אתכם.
הדיון עוסק בנתניהו. אתכם זה שלטון החוק. נכון. והבן אדם הכי חזק היום במדינה, שהוא גם פרקליט המדינה, וגם היועץ המשפטי לממשלה, שעל פיו יישק דבר, שהוא זה שקובע על ראש הממשלה שלנו, ואותו ראש הממשלה מינה. והוא לא נבחר, ואין עליו פיקוח, ואין לו שום דבר, אתכם לא מעניינים הדברים שהוא עשה, לא במהלך החקירות לנתניהו. ברור שמעניין, וזה נחשף, שהערעור של מנדלבליט, מנדלבליט עתר לבגץ כדי לנסות לנקות את שמו. בוא נדייק, מתי הוא עשה את זה? מתי הוא עשה את זה? 2014-2015 לדעתי. לא, ב-2014 הוא לא עשה את זה. היה 60 ימים, כמו כל אזרח אחר במדינה, להגיש ערעור. אחרי שנסגר התיק שלו, הוא היה צריך להגיש ערעור, הוא לא עשה את זה. הוא פנה לשי ניצן, שי ניצן השיב לו שעליו להגיש ערעור כאחד אדם, הוא לא עשה את זה. הוא לא עשה את זה ב-60 יום. הוא לא עשה את זה ב-60 יום, והוא עשה את זה רק הרבה אחר כך, והוא עשה את זה לא כשהוא עתר לבגץ, מי שעתר לבגץ זה התנועה לאיכות השלטון שעתרה נגד המינוי שלו, ושם בית המשפט לא נתן לו לעשות, לא נתן גיא, אני מסכים איתך שאירועים מסריחים צריכים להיחקר, אני מסכים איתך לגמרי. מוזר שזה רק מצד אחד, אנחנו נחקרים על שמפניות, על סיגרים, על בקבוקים ממוחזרים, על מטפלת לסבא גוסס, אבל כאן מדובר על פרקליט מדינה שהוא גם יועץ משפטי לממשלה, שניהל חקירה וביצע בפשעים חמורים של סטייל וייטקונג, התעללות ב נחקרים ששם אותם בתאים פשפשים ולא נותן לפגוש רופא. איפה אנחנו? באיזה מדינה אנחנו חיים? אפשר לענות? מעניין אתכם זכויות אדם באמת? אפשר לענות? גיא, במהלך המחקר הזה שערך שנים התבצעו פשלות, אני מסכים איתך שהיו צריכות להיחקר. כן. ואני מסכים איתך ואני עומד לצדך. כן. אבל כמות הראיות שיש נגד משפחת נתניהו היא עצומה. במה? קח את תיק 4000. איזה תיק שאתה רוצה? תיק 4000, בוא נדבר עליו. עשרות, חשיפה של גידי וייץ, כן. בארץ, עשרות כתבים, כן. מדווחים איך הוראות נחתו עליהם מלמעלה, סליחה על השפה, ללקק למשפחת נתניהו. מצוין. להעלות כתבות תומכות. למה? כדי שמשפחת נתניהו תהיה מרוצה מהסיקור התקשורתי, ואנחנו נשלם 6 מיליארד שקל מהכיס שלנו, במקום עכשיו לתמוך בכלכלה ולתמוך במערכת כן. הרפואה. אז עכשיו בוא... זה המחיר שכולנו משלמים על תאוות הבצע של משפחת נתניהו. כל עיתונאי יספר לך שהוא מקבל 35 שיחות ביום, ביום, לא בשנה ולא בשנים, ביום הוא מקבל 35 שיחות מפוליטיקאים, מדוברים של פוליטיקאים. נכון. אני יכול לספר לך בתור מי שהיה דובר של פוליטיקאי צעיר, שלא הכיר אף אחד, שהייתי מתקשר לפעמים וצועק על עיתונאי, ולפעמים מתקשר ומלקק לעיתונאי, ולפעמים הייתי מתחנן לעיתונאי, ואתה יודע ששיתופי פעולה בין עיתונאים לבין פוליטיקאים קיימים כל הזמן משחר נכון הימים. מאוד, נכון עכשיו מאוד. עכשיו הוא רואה לטעון שבזק קיבלה 6 מיליארד שקל, זאת אחת השטויות הכי מופרכות שיש. אני אשאל אותך. כן. יש לנו בעצם יועץ משפטי לממשלה שהוא בעצם גם התובע הכללי. אתה לא חושב שניגוד העניינים שהאיש הזה מחזיק בשני התפקידים, ולא לדבר על העננה שרובצת מעל הראש שלו עם צווי איסור הפרסום, זה משהו שאולי יכול לפגום בניהול של החקירות ובעצם בתביעה נגד ראש הממשלה שלנו, או שאתה רואה את הדבר הזה כתקין? תראו, 3 ערכאות עסקו בתיקי נתניהו. אני מדבר על היועץ המשפטי. אני מדבר, אבל כשאתה אומר שזה פוגע ב... אני לא אומר שזה פוגע, אני שואל אותך אם אתה חושב שזה פוגע. אני חושב שזה לא פוגע. סליחה, זה תקין לדעתך? אני אדייק. אני חושב שהמצב הנוכחי של מנדלבליט הוא לא תקין. בשביל זה יש ממשלה שאמורה למנות ראש נפרד לכל מערכת, אני מסכים איתך. אבל 3 ערכאות שונות שבראשן עמדו אנשים שונים, חוקרים שונים, המשטרה, הפרקליטות והיועץ המשפטי לממשלה, בזמנו זה לא היה מנדלבליט בפרקליטות, אני מזכיר לצופים, קבעו שנתניהו צריך לעמוד לדין. אתה מבחינתך זה דבר תקין או פסול שהיועץ המשפטי לממשלה הוא גם פרקליט המדינה? מי אחראי על המינויים האלה? אני רק שואל אותך אם לדעתך זה תקין. לדעתי זה פסול. זה פסול. לדעתי זה פסול תהליכית, מבנית, כמו שאין ועדה שמקבילה את שכר חכים. אתה אני מניח שאני יודע את התשובה ואני אשאל בכל זאת, אתה חושב שדבר כזה תקין או פסול? הוא אמר שהוא חושב שזה פסול, אבל הערכאות המשפטיות החליטו אחרת. אז מה אתה חושב? אני חושב שכל ניסיון לשנות בתוך מערכת המשפט נהנה בגדר גדולה, וכמו שהנשיאה חיות אמרה לשקד אז, שמת אקדח על השולחן. הם לא אוהבים שנוגעים להם בגבינה, הם לא אוהבים שמזיזים להם את הגבינה, ומבחינתם כרגע המטרה מקדשת את כל האמצעים, גם עם מנדלבליט יש עננה ענקית מעל ראשו, הם כרגע יכשירו אותו ויתנו לו הכל, כי כרגע המטרה מקדשת את האמצעים להזיז אותם. לגבי מה שאתה אמרת, אמרת 3 ערכאות, אז יש את ערכאת המשטרה, רוני אלשיך שציינו אותו מקודם ודיברנו עליו מקודם, שלא נדבר על קורש ברנור, ושמענו את הציטוטים מתוך החקירה ואת כל מסע ההדלפות הזה 3 שנים רצופות מתוך המשטרה בצורה לא חוקית. שלא נדבר על שי ניצן,
שהרשימה עליו מפה לא נגמרת, ובסוף אז מנדלבליט, אז זה שלושת הרכאות, סליחה, עם שלושת הרכאות האלה, עומר ישתכנע מהדברים שלך, אני בספק אם הוא ישתכנע, אבל יש לך, עומר, 30 שניות להעביר מסר לצופים בבית, שאתה חושב שהם צריכים לחשוב עליו, להבין אותו, ויש לך את הזמן, בבקשה, זו המצלמה שלך, 30 שניות. תודה. אני חושב שגיא סיכם את הדברים בצורה יפה. אין ויכוח על העובדות. העובדות אומרות שהונחתו הוראות מלמעלה על תיקי, על גופי התקשורת של אלוביץ' כדי לחסות את משפחת נתניהו, ובית המשפט צריך להכריע אם העניין הזה ולידי מבחינה משפטית או לא. אנחנו כציבור קוראים תחת נטל המיסים, קשה לנו, אנחנו רוצים לראות את ראש הממשלה עומד למשפט כמו בן אדם ומוכח את חפותו. תודה רבה רבה לך עומר, אנחנו נעבור למילות סיכום שלך גיא. זו המצלמה שלך, מסר שאתה רוצה שהצופים בבית יבינו לאחר האימות שהיה ביניכם, בבקשה. אני רק רוצה לפני כן להזכיר שאתם יכולים להצביע עדיין דרך האפליקציה של ערוץ 20 ודרך האתר, בבקשה גיא. ראש הממשלה הוא הבן אדם הנבחר על ידי הציבור, הוא הבחירה הדמוקרטית של העם. המשפט שלו אמור להיות נקי וטוב והרבה יותר מכל משפט אחר. וכל הפשלות, כמו שעומר כינה אותם כאן, בעיניים פשעים חמורים שיש צורך לפתוח בוועדת חקירה היום, שתבוא ותבדוק את כל ההתנהלות למהלך החקירות, מה הוביל בכלל לפתיחת החקירות, מה הוביל בהתנהלות של השוטרים שם, מה הוביל בהתנהלות של היועצים המשפטיים והפרקליטים, ולזה אני מצפה. תודה רבה לך גיא, תודה רבה לך עומר, אני רוצה להודות לשניכם. תודה. חברים, אנחנו מיד נצא להפסקת פרסומות. לאחר ההפסקה יהיה לנו נושא שגם הוא לא פחות מעניין. תחבורה ציבורית בשבת, האם יש להתיר אותה או לא. אני רובי יונה, מיד נשוב אליכם. שוב שלום לכם צופי ערוץ 20 עם מתחם שרונה בתל אביב. אנחנו עם הנושא השני שלנו להיום, תחבורה ציבורית בשבת. האם במדינת היהודים אנחנו צריכים לשמור על המעט יהדות שנשארה לנו ולא לאפשר תחבורה ציבורית בשבת, או שמה אנחנו כן צריכים לאפשר זאת ולפתוח את השוק כמו שאומרים. אנחנו נכיר את המתמודדים הראשונים שלנו להיום, השניים, בבקשה עדי, מה שלומך? תודה, ברוך השם. יופי, בואי תספרי לנו מעט על עצמך, מאיכן, בת כמה. אני עדי רפאילוביץ', בת 36, אני גרה בבני ברק, אני עוסקת בתחום החינוך. ופעילה חברתית בתנועת נבחרות, זו עמותה שמקדמת את מעמד האישה בפלטפורמה חרדית. או, זה מעניין מאוד, סוג של העצמה נשית בתוך הקהילה החרדית? לגמרי. אני אשמח לשמוע מעט יותר פרטים. יש לכם מפגשים שאתם עושות? כן, יש לנו מפגשים אחת לשבוע, אנחנו נפגשות קבוצת נשים. שרוצה שהקול הנשי החרדי יישמע, מה שקורה, יש רק חברי כנסת חרדים ואין מקום לנשים, ואני חושבת שאישה יכולה להביא ערך מוסף, יש המון צרכים שרק אישה חרדית יכולה להבין אישה חרדית, לכן אני חושבת... ובקבוצה הזו בעצם יש רק נשים חרדיות שמבינות מה זה לחיות בתוך הקהילה החרדית ורוצות להעצים את הכוח הנשי. בדיוק. בנוסף את אמרת שאת מתעסקת בהוראה, את מורה? אני מורה, אני מחנכת. איזה כיתות, איזה גילאים? בישראל, אני מחנכת כיתה A ומלמדת ספרות בכיתות ו. מצוין, אוקיי, אז שמחנו להכיר אותך, אנחנו נכיר כרגע את המתמודד השני שלנו להיום, אוהד, מה שלומך? ברוך השם, מה שלומך? ברוך השם, בוא תספר לנו מעט על עצמך, בן כמה, מאיכן. אז אני אוהד אייזנברג מפתח תקווה, לומד באריאל שנה שנייה, מזרח תיכון, פעיל חברתי גם בתנועת אם תרצו. עוזר קצת בציבור באריאל, קצת לציבור הדתי, קצת לציבור הרוסי העולה החדש, ונהנה מכל רגע. אוקיי, אתה פעיל חברתי לפי מה שאני מבין בכמה תחומים מעבר לזה שאתה סטודנט. נכון. אתה רוצה מעט להרחיב באם תרצו למשל איזה פעילויות אתם עושים? כן. הרבה פעמים קורה לנו שאנחנו רואים מצבים שאנחנו לא אוהבים אותם במדינה היהודית. אנחנו רואים כל מיני פגיעה בחיילי צה"ל, פגיעה בגורמים כאלה ואחרים, ואנחנו באים תרצו, רוצים למנוע את זה. למשל, אם יש כל מיני אנרכיסטים שמצלמים את החיילים, מפריעים להם, אז אנחנו מצלמים את האנרכיסטים. אם יש כל מיני מקרים שבהם חייל לא קיבל את מה שהוא צריך, שמגיע לו פי זכות, אנחנו נהיה שם כדי לעזור לחיילים. אני רוצה להגיד שלעניות דעתי זו פעילות מבורכת. אז הנושא שלנו, כפי שאמרנו, תחבורה ציבורית בשבת. אני מזכיר לכם הצופים בבית שיש באפשרות כל אחת ואחד מכם הזדמנות להשפיע ולהצביע. אנחנו קיבלנו כבר הרבה הצבעות, או באפליקציה של ערוץ 20 או באתר ערוץ 20. אנחנו נתחיל איתך אוהד, יש לך 90 שניות להגיד את דעתך לגבי תחבורה ציבורית בשבת. אתה אגב בעד או נגד? אני בעד תחבורה ציבורית בשבת. בבקשה, 90 שניות, זו המצלמה שלך. יש לנו בתחבורה ציבורית שתי בעיות. שתי בעיות עיקריות. אחד זה התחבורה, ושתיים זה הציבור. אם אנחנו רוצים להביא למצב
שאנחנו נוכל להגיע לכל אזרח במדינת ישראל ולקיים את מה שהוא רוצה, בין אם הוא דתי, חרדי, לא דתי, או אפילו לא מאמין בשום דבר והוא רוצה להתנהד ממקום למקום, לא לנו היכולת ולא לנו הזכות למנוע את זה. למשל, אם אני אפילו בן אדם מסורתי שאני רוצה בערב שבת לעשות קידוש ובשבת בבוקר ללכת לים ואין לי רכב פרטי, אז בעצם בגלל איזושהי כפייה דתית אני נאלץ להישאר בבית. וככה אני גם מפסיד כמדינה יהודית את הצביון שלי בקרב הציבור המסורתי, וגם אני מפסיד את היכולת לקרב בין האנשים, לא על ידי כפייה, אלא פשוט על ידי קירוב ואהבה. אם לצורך אני אקח את מתווה גביזון, שהיא אומרת כן תחבורה ציבורית בשבת, אבל לא באזורים חרדים, מה רע בכך? אנשים כמוני, אנשים כמו הרבה מאוד ממדינת ישראל, הרבה מאוד מהציבור הישראל, יוכלו להגיע לכל מקום, מכל מקום, גם בשבת עצמה, והציבור החרדי רק ייהנה מכך, שלא יהיה נגדו הסתה ולא יהיה נגדו שום דבר, כי בעצם אנחנו יכולים על ידי קירוב ולא על ידי הרחקה להגיע לכל מקום, מכל מקום. אנחנו רוצים להגיע לאיזשהו מצב שנוכל לקיים אורח חיים גם דתי וגם חילוני כשילוב של השניים, שאם אני ארצה ללכת לקידוש בערב והבית כנסת לא קרוב אליי, איך אני אעשה את זה? אני אלך ברגל? אני לא יכול. אני אקח אוטובוס, תחבורה ציבורית, ירד בבית כנסת, יתפלל, יקיים את אורח החיים כפי שאני רואה אותו, ויחזור הביתה בתחבורה ציבורית. ככה גם כיף לי. תודה רבה לך אוהד, זמנך תם. אנחנו נעבור לעדי. אני... עדי, קודם כל, זו המצלמה שלך. יש לך 90 שניות לשכנע את הצופים בבית למה אנחנו צריכים לעצור את התחבורה הציבורית בשבת. בבקשה. אני רוצה להתייחס לשאלה בשני היבטים, בהיבט החברתי ובהיבט הדתי. אני אתחיל דווקא בהיבט החברתי. אנשים מדברים תמיד על מי ייסע למקומות בילוי בשבת ופחות על מי יסיע את אותם אנשים בשבת. תראו, זו אינה סוגיה של ימין או שמאל או חרדים מול חילונים. השבת זה חוק חברתי סוציאלי שמאפשר פעם בשבוע לאנשים לנוח מעמל השבוע. במדינות רבות בעולם יום המנוחה שלהם זה יום ראשון. אצלנו עם היהודי יום המנוחה זה הוא יום השבת. אז הכי טריוויאלי ולכבד את החוק הזה. מה שיקרה אם יחוקק החוק הזה בעת תחבורה ציבורית בשבת, מי שהכי ייפגע זה השכבות החלשות, השכבות החלשות שבעצם גם ככה הן שקופות. המעסיקים יכריחו את נהגי האוטובוסים לעבוד בשבת והם יהפכו להיות אזרחים סוג ב'. לכן אסור לתת לחוק הזה לעבור רק מבחינה חברתית. אם אנחנו מסתכלים על ההיבט הדתי, אז מדינת ישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי. היא אמורה לשקף את התרבות היהודית שמושפעת מהדת היהודית. לא ניתן להפריד בין דת לבין תרבות. במשך 2000 שנות גלות מסרו יהודים רבים את נפשם למען שמירת השבת ולמען קדושת השבת. השבת היא אות, סימן, בינינו לבין אלוקים. אז לבוא ולחוקק חוק שהוא בעצם נוגד את קדושת השבת ובעצם מביא אותנו, אני מסיימת. רגע, יהיה לך הזדמנות להגיד את דעתך ולשכנע גם את הצופים בבית וגם את אוהד, אבל יש לי ברשותך שאלה קטנה. אנחנו באמת נתקלים באנשים שהם לא חרדים או דתיים, והם אומרים אין לי כסף לרכב, או שאני מסיבות כאלה ואחרות לא מחזיק ברכב. מה אנחנו יכולים להגיד להם? אתם תישארו בבית ולא תצאו? אז אני אשיב לך שוב פעם. אם אני משיבה לך מבחינה חברתית, אז כדי להועיל לאוכלוסייה מצומצמת, מסוימת אחת, אנחנו לא יכולים להזיק לאוכלוסייה של הנהגי אוטובוסים אחרת. ואם אני אשיב לך בפן הדתי, זו לא כפייה דתית, להפך, אתה יכול ללכת ולנסוע בשבת ולאכול מבחינתי חמץ בפסח. זה לא משנה לי, אבל תעשה את זה ברכבך הפרטי. ואם לבן אדם באמת, הוא סטודנט ואין לו תקציב לרכב פרטי, אנחנו בעצם מונעים ממנו את הנסיעה הזו, זו לא כפייה דתית לדעתך? לא, זה לא הפוך, זו כפייה חילונית, יש פה כפייה חילונית, לא כפייה דתית, ואני אסביר גם למה. מדינת ישראל קמה כמדינת היהודים, בן גוריון הכריז, אני מכריז בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, ויש פה סטטוס קוו. ומה שקורה, החילונים באים עכשיו ורוצים לשנות את הסטטוס קוו שנקבע והוא חי וקיים. אז יש פה כפייה חילונית, לא כפייה דתית. הדברים שלך מאוד ברורים. אני מזכיר לכם, הצופים בבית, שיש באפשרותכם להצביע, להשפיע למועמד שאתם מתחברים לדעותיו, לעדי, לאוהד. אנחנו מקבלים הרבה תגובות והרבה הצבעות. אני רוצה לשאול עוד איזה שאלה קצרה את אוהד. קודם כל, מה שלומך שוב? ברוך השם. יופי. אני רוצה לשאול אותך, האם אתה לא חושב שבעצם ההכרה
בשבת, ולא נקרא לזה כפייה, נקרא לזה החלת ריבונות יהודית במדינת היהודים, שאין אפשרות לנסוע, לפחות לא בתחבורה ציבורית בשבת, זה משהו ששומר עלינו כעם יהודי? שאלה נהדרת, ואני רוצה לגעת, לפני שאני אענה לשאלה, לגעת בכמה נקודות שעדיה קרה פה אמרה. דיברנו על כפייה חילונית ופגיעה בשכבות החלשות. יש לנו הרבה מאוד אוכלוסייה מהשכבות החלשות שלצורך העניין אין להם אוכל והם צריכים לקנות אוכל לא כשר. האם עליי לאסור מהם לקנות אוכל לא כשר בשם הפגיעה בשכבות האלה? כמובן שלא. האם עליי לאסור עליהם את היכולת להתפרנס בשם הפגיעה? כמובן שלא. אני חייב לתת להם את היכולת להתפרנס גם אם זה רחמנא ליצלן בשבת. לכן לא כפגיעה בשכבות החלשות, כעזרה לשכבות החלשות עליי לאפשר להם לעבוד בשבת ולהסיע אנשים, לתת להם עוד אופציות תעסוקה ועוד אופציות איך לפרנס את הילדים הקטנים שיש להם. יש הרבה אנשים שיגידו שבעצם הפתיחה של תחבורה ציבורית בשבת יכולה להתחיל סוג של מגמה שבעוד 10 שנים ו-20 שנים או 30 שנים אנחנו כבר נדרוש הרבה יותר בביטול המדינה היהודית ובערכים היהודיים. אתה לא חושש שדבר כזה יכול לקרות? מדינת ישראל קמה על 4 ערכים עיקריים: דמוקרטיה, יהדות ועוד 2 ערכים שכרגע אני לא זוכר. אנחנו ניגע בשני ערכים, הדמוקרטיה מול יהדות. יש לנו הרבה מאוד כללים שנגענו עם בסטטוס קוו. גבינזון, הפרופסור גביזון נגעה בסטטוס קוו הזה ושינתה אותה לצורך ימינו. הסטטוס קוו הזה נקבע לפני הרבה מאוד שנים, כדאי להתקן אותו מדי פעם. כמו שהתורה הנצחית שלנו לא משתנית, אבל המדינה כן יכולה להתעדכן, ולכן אנחנו צריכים לעשות את ההפרדה בין הדבר הנצחי שזה תורת ישראל לבין הדבר המשתנה שזה המצב שלנו כיום. וכדי לשמר על התורה וכדי לשמר את האנשים קרובים אליה, כדאי לעשות שינויים במדינה שלנו. ואתה אומר את זה כבן אדם שמאמין בקדוש ברוך הוא, אני אומר את זה כבן אדם שהייתי דתי, למדתי בישיבה, כמובן אני דתל"ש, ולכן האופציה שלי לראות את הדברים, שני הכיוונים, גם הכיוון הדתי. אני קוטע אותך לשנייה אחת, אני רוצה שתשכנע את עדי ואת הצופים בבית בדברים שאתה אומר עכשיו. בבקשה. עדי, את פעילה חברתית. את כמה שנים ראית איך הציבור החרדי, איך הציבור של הבנות החרדיות לפעמים קולם מושתק, ולכן זו הסיבה שאת פעילה פה כיום. אני רוצה שתתייחסי גם לאלה שקולם לא נשמע, גם לאוכלוסייה החלשה בחברה שצריכה את הדרך להתפרנס. אין דרך להתפרנס אלא לעבוד בשבת. האם את תקחי לבן אדם הזה את הפרנסה או תתני לו לקבץ נדבות ברחוב? יש משפט שאומר פשוט נבלה בשוק ואת תזדקק לנדבת הבריאות. כל יום בברכת המזון אנחנו אומרים את זה. כל יום אנחנו אומרים את זה, לכן אין לנו שום יכולת מוסרית, דתית, ערכית וכלכלית לתת לבן אדם לפשוט את ידו ולא לעבוד בשבת. אתה רואה שזה משהו מוסכם, 73 שנים הסוגיה הזו בכלל לא הגיעה לבג"ץ, זאת אומרת רק חד משמעית, כן, אוקיי. בגלל שיש לנו את האופציות בחיפה לצורך העניין, ששם יש תחבורה ציבורית בשבת, יש לנו מוניות שירות, לא למה לא לאפשר את זה יותר? אתה לא יכול לפגוע בסטטוס קוו. אני לא פוגע. בוודאי שכן, ברגע אני שאתה נותן מסכים, תוקף, ברגע אני מכבד שאתה אותו. תקשיב, ברגע שאתה רוצה לחוקק חוק שהוא בעד תחבורה ציבורית בשבת, אתה מפר את הסטטוס קוו. מה שיקרה, כל רוח נושבת, כל דור שתקום, תתחיל לשנות לנו פה דברים. אתה רוצה לנסוע, תיסע, אתה רוצה לעשות, תעשה ברכבך הפרטי. אז זה מה שאני לא אומר. לא ברגע שזה מגיע פרופסור גביזון, פרופסור רות גביזון אמרה לנו כעם ישראל, יש סטטוס קוו, הוא מאוד מאוד חשוב. מה שאנחנו צריכים זה מצד אחד לשמר את התורה הנצחית שלנו שקיבלנו לפני כ-5,000 שנה, ומצד שני לשמר את הערכים הדמוקרטיים והיהודים במדינת ישראל, וביחד יהיה לנו רק טוב. וזה מה שאני אומר לך, אוקיי. תחשבי על הילד הזה שאבא שלו לא יכול לפרנס אותו והוא רוצה לעבוד, איך לך יש את היכולת לקום בבוקר, להסתכל במראה ולהגיד המון... בגללי לא יהיה לך מה לאכול בערב? חלילה, המון לא רוצים, לא זה יום בערב. מנוחה, זה חוק החירות. אז תני לו את האפשרות לנוח ולעבוד בבוקר, לא שינוח בערב. בשבת. הם רוצים לנוח, לשבת בבית, נו, זה מולה. חוק החירות. גם אני רוצה לנוח, אני לא חייב, תנוח. אבל יש לי את היכולת לעבוד. וזה בדיוק למה שאני רוצה לעשות, שיהיה לי את היכולת לעבוד, מצד שני שיהיה את היכולת לנוח. בזכותך ובזכותי נוכל לקחת לכל הנהגי אוטובוס, לכל האנשים שהם שקופים, כמו שהרי דרי אמר. אתה נותן לנהגי אוטובוסים את החירות אנשים לחופש. אנשים שקופים צריכים לעבוד אני מתי שהם רוצים. אני מכירה המון נהגי אוטובוסים שלא מוכנים לעבוד בשבת, הם אמרו בשום פנים באופן ואתה רוצה לפגוע בהם. השאלה זה אם אשמח נהגי האוטובוס הללו שאת מכירה, תהרסי לכל נהגי האוטובוס, גם הערבים, גם הצ'רקסים, את היכולת לעבוד. אני רוצה שהם יעבדו. אני רוצה שאת ואני ביחד נבנה במדינת ישראל את היכולת גם לשמור את השבת וגם להתפרנס בכבוד. האם את מוכנה להצטרף איתי גם לשמור את השבת וגם להתפרנס בכבוד? אז אם אתה מוכן... האם תהיה שותפה איתי לדרך? אני מוכנה לנהל איתך דיאלוג מכיל, אבל רק אני יכולה לומר לך דבר אחד. להתחיל לחוקק חוק ולפגוע בסטטוס קוו זהו תחילתו של
במדרון חלקלק, בעיבוד זהותנו כאומה יהודית במדינת היהודים. ולכן את האומה הזו ואת הדבר הזה אנחנו אמורים לשמר ולא חלילה לנפץ. אחרת מה מייחד אותך? מה מבדיל אותך בין כל הגויים? נקודה מצוינת ואני חייב לענות עליה. מה שמייחד אותנו ככל מעבר לכל הגויים זה בעצם התורה הקדושה שקיבלנו. והתורה הקדושה שמגדלה לנו כבר 5,000 שנה, במפורש, כתוב שם, פשוט נבלה בשוק, ואת תזדקק לנדב את הבריאות. ואני רוצה להתייחס דווקא לזה, דווקא לאנשים החלשים שכן מאמינים מצד אחד, ומצד שני הם כן רוצים להתפרנס משבת. האדם המסורתי שרוצה לקחת את הילדים שלו למשחק כדורגל, האדם שמרוויח 6,000 שקל לחודש מחפש השלמת הכנסה, האנשים האלה, החברה החלשה וה... זה מיעוט, זה מיעוט. אני, תקשיב, אני באה ממשפחה שהיא חוזרת בתשובה, יש לי מלא בנות דודות ובני דודים חילונים גמורים, והם ברכבם הפרטי נוסעים ויוצאים, והם עצמם אומרים, אסור לגעת בסטטוס קוו. בואו נשאיר את זה ככה. אני, יש לי שאלה, אני סטודנט באריאל. אני, הפרוטה כרגע אינה מצויה בכיסא. האם אני, בגלל החוק הזה, צריך לאבד את היכולת שלי לעבוד בשבת? אני לא שומר שבת כאן, ואני רוצה לעבוד בשבת בתל אביב. אין לי את הדרך להגיע. צריך למצוא לך פתרון נקודתי, אבל אתה לא יכול לעשות... אז תחבורה ציבורית זה פתרון נקודתי. זה לא פתרון נקודתי, כי אז אתה... ואם אנחנו נעשה תחבורה ציבורית, שלא תעבור בשכונות החרדיות, ותהיה רחוקה מעיניים, רחוקה מעלינו. כמו שרבי יהודה הלוי אומר... אולי אני אתחיל לחוקק חוק, אני אגיד, לא בא לי שעוצרים ברמזור אדום. לא, לא, לא נראה לי. אבל רמזור אדום זה קצת דמגוגיה להגיד את זה, כי זה לא שומר על חיי. מה את מעדיפה לשנות את התורה, את הסטטוס קוו? כי סטטוס קוו הוא מתאים למדינה יהודית ודמוקרטית, ודמוקרטיה מה לעשות כל הזמן משתנה. אז אני אמרתי, התקופה של רוסו, התקופה שלו, התקופה של היום. התרבות והדת זה נגזרת, זה אחד בתוך השני, זה בעלימה. אתה לא יכול להפריד תרבות מדת ודת מתרבות. מעולה, אז בואי לא נתייחס לדת ולתרבות, אלא למצוקות של אזרחי ישראל. וביחד ניתן את האופציה להתקרב לדת, לתת לחילונים להתקרב, לתת למסורתיים להתקרב. ואי אפשר לעשות את זה עם כל השנאה וכל השיח האלים הזה. אני רוצה לשאול אותך שאלה קטנה. יש לנו את מאיר דיזנגוף, מייסד העירייה תל אביב, מייסד העירייה הנודע והגדול. הוא התבטא יותר מפעם אחת לגבי השבת, שהוא אמר שדווקא בעיר העברית הראשונה, אגב, העיר שאנחנו מצלמים כאן היום, אנחנו צריכים עוד יותר להיבדל מהעמים האחרים ולשמור על השבת. מה יש לך לומר על זה? היית אומר לו, אתה טועה, אדון דיזנגוף? נקודה מצוינת. אנחנו מדברים פה על תקופה שהייתה לפני כמה וכמה שנים, כמה עשרות שנים. התורה הנצחית נשמרת לנו, למרבה המזל, יש לנו הרבה מאוד אנשים שלומדים, יש לנו הרבה מאוד אנשים שמפתחים. בתורה כתוב לשמור ויש שבת. ויש לנו פה הרבה מאוד אנשים שמתאמים את התורה. הדמוקרטיה חייבת להתעדכן כל הזמן, כי הדמוקרטיה זה לא משהו נצחי, לפני 300 שנה. היא העלתה לא נקודה דמוקרטיה. חשובה אגב, שבמידה ויש חברה כלשהי שבאמת מאפשרת לאנשים קשי יום את האפשרות להרוויח את לחמם גם בשבת, ואיך אומרים, פיקוח נפש דוחה תורה. אבל אותה חברה גם מעסיקה אנשים שהם ירי שמיים או אנשים יהודים, והם ישובצו לעבוד בשבת בעל כורחם. מה היית אומר על דבר כזה? זו כפייה חילונית, אתה לא חושב? נקודה מצוינת. יש לנו חברות כמו חברת החשמל, שגם שם הבאת 24-7. יש לנו חברות כמו בתי חולים, חברות אפילו ברים, שיש שם אנשים ירי שמיים. עוד לא נתקלנו במקרה אחד, לאורך לאיזה תקדים משפטי אחד, שחויבו עובד לעבוד בשבת ולא נמצא לו פתרון. לכן אני אומר, לא לכפייה דתית, לא לשנאה, לא לפילוג, וכן לתת לאנשים את האפשרות לעבוד. אני רק רוצה להשיב לו שחברת החשמל היא בעצם חיונית, זה לפיקוח נפש, בתי חולים והכל. תחבורה ציבורית זה לא משהו שהוא חיוני וזה לא דורש פיקוח נפש. גם בעיתונים אין פיקוח נפש, ואין שם שום בן אדם, שום עיתונאי דתי שנאלץ לעבוד בשבת על מנת שלא יפטרו אותו. לגעת בשבת, שוב פעם, אני מאמינה כי יהודיה מאמינה, זה מה שייחד אותנו ושמר אותנו ושמר עלינו במשך 2,000 שנות גלות, וזה מה שייחד אותנו כעם נבחר וכעם הנצחי. ומה שאומר אוהד, הרבה אנשים מן הסתם שהם חילוניים או מסורתיים כן שואלים את עצמם, האם אנחנו בתור מדינה שהיא מתקדמת לא צריכים להתאים את עצמנו מתישהו לפי התקופה? אז כל תקופה יקום משהו אחר ומשהו חדש. לכן יש את הסטטוס קוו, מדינת היהודים. צריך לכבד את הטייטל של מדינת היהודים. יהודי לפי התורה הוא שומר שבת. אני שוב פעם לא כופה עליך, אתה כופה עליי. אתה כופה עליי כי הסטטוס קוו הוא נקבע שאמור... לדבריך, אם אני מבין נכון, בגלל שבאמת יש לנו את הקדמה ואנחנו מתפתחים ואתה כן רוצה לשמור על תורת ישראל, אבל מצד שני אתה רוצה שנתאים את עצמנו לזמנים של אנו היום.
אתה לא חושב שבאמת אנחנו יכולים להגיד ככה, בעוד 50 שנה אז נוותר גם על הפרט היהודי הזה, ובעוד 80 שנה נוותר על הפרט היהודי הזה, ועם ששמר על עצמו מעל 2,000 שנים בגלות, בעצם דווקא שיש לו את המדינה שלו, מתחיל לוותר על הסממנים ההכרחיים? אתה לא חושש מזה? שאלה נהדרת, ואני רוצה להגיב על זה. כל אורך הדורות אנחנו מוסיפים עוד ועוד הגבולות, כמו שנתתי את הדוגמה, החל מהפרוסבול ועד לעוף בחלב וכאלה, ועוד הרבה הרבה הגבלות. אם אנחנו נפתח היום שולחן ערוך או את האגרה או אפילו את היד החזקה ונראה את השוטים שהיו שם ונראה את ההלכות שהיו שם לעומת ההלכות של היום, כיום הרבה הרבה יותר מחמירים, ולכן אני לא חושש מירידת הדורות אלא להפך. אני חושב שהדרך הכי חשובה לקרב את הדורות ובעצם להגביר את לימוד התורה ואת אהבה לעם היהודי, זה בעצם לקרב ולא להרחיק. זה לתת לבן אדם את החירות מצד אחד, ומצד שני לתת לבן אדם את היכולת אני לבחור. אני רוצה לתת לך עכשיו מסר שאת יכולה להעביר לצופים בבית שרואים אותנו, והם יכולים כמובן, אני מזכיר, להצביע לך או להצביע לאוהד, למי שאתם מתחברים יותר לדעות שלו, באפליקציה של ערוץ 20, באתר ערוץ 20. תשכנעי את הצופים ב-30 שניות מדוע הם צריכים להצביע לך. אני מאמינה שמה ששמר עלינו כעם, כאומה, במשך כל השנים, זוהי השבת וזוהי שמירת המסורת. עברנו את השואה, שרדנו את השואה, שרדנו את האינקוויזיציה, את ספרד, שרדנו את רומא, שרדנו את יוון. כל האומות האלה פשוט נעלמו ונכחדו. האומה היחידה שנשארה חיה, קיימת, בועטת, זו האומה היהודית, ורק בגלל שמירת השבת. אני רוצה להודות לך, עדי. אנחנו ניתן כמובן מילות סיכום גם לך, אוהד. 30 שניות, מסר שאתה רוצה להעביר לצופים אני בבית. אני מזמינה אותו אליי שבת לבני ברק. בוא תנסה. זה היה שווה את הכל, קודם כל. אנחנו נדבר על זה אחרי התוכנית, כמובן. 30 שניות, המצלמה שלך, אוהד. חברים יקרים, אני רוצה להגיד משהו. לגזור מחורבן העם היהודי לתחבורה ציבורית בשבת, המרחק הוא מרחב רב. כמו שרבותינו גזרו עלינו הגבלות לאורך השנים, וכמו שלפני 2,000 שנה היהדות הייתה אותה יהדות, אותה אמונה, אבל שונה לגמרי, גם כאן יש לנו פה הזדמנות פז לתקן עוול היסטורי ולתת לאנשים שלא מאמינים, ולתת לאנשים שהם כן מסורתיים וכן מאמינים באיזושהי נקודה מסוימת להגיע למקום העבודה שלהם. אני בעד קירוב, לא בעד הפרדה, ולכן חייבים להתיר תחבורה ציבורית בשבת. אני רוצה להודות גם לך, עדי, לשניכם. אתם הייתם מקסימים. אני רואה ששניכם באמת אוהבים את ארץ ישראל ואת מדינת ישראל, ועדיין חלוקים בדעותיכם. אנחנו נמשיך לנהל את הדיאלוג הזה עד שאנחנו, עד שאני אשכנע אותו לבוא. לכם הצופים בבית, אני רוצה להזכיר שלפני שאנחנו יוצאים להפסקת הפרסומות, אנחנו מקבלים כבר הרבה הרבה הצבעות והרבה תגובות. יש באפשרותכם להצביע למועמד שאתם יותר מתחברים לדעותיו. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות, ומיד נשוב עם הנושא האחרון, אפרים שמיר, האם הוא צריך להיכנס לכלא, או שמה זה חופש הביטוי. יישארו עמנו. שוב צהריים טובים לכם ממתחם שרונה בתל אביב, תודה שחזרתם אלינו. אנחנו עם הנושא השלישי שלנו להיום, אפרים שמיר והסתה לרצח ראש הממשלה ובני משפחתו. האם הוא צריך לשבת בכלא? זו עבירה שמצריכה זאת, או שבעצם אנחנו קצת מגזימים וזה חופש הביטוי? אני מזכיר לכם שיש באפשרות כל אחת ואחד מכם הזדמנות להשפיע ולהצביע דרך האפליקציה של אתר ערוץ 20 או דרך האתר עצמו. בואו נכיר את המתמודדים האחרונים שלנו להיום. נתחיל איתך, אילן, מה שלומך? מצוין, בסדר גמור. מצוין, אני מניח שרבים מהצופים מכירים אותך, עורך דין אילן ציון, יוזם גדר ההפרדה, אבל בוא תספר לנו מעט על עצמך במילים שלך. טוב, אני בעצם, כמו שסיפרת, התחלתי עם המאבק להקמת גדר ההפרדה, אחר כך נאבקתי בכל הנושא של איחוד משפחות, כביש 443 ועוד מספר נושאים, וכעת אני נאבק לתיקון מערכת המשפט עם התנועות שלי, בסך הכל עם כל עם ישראל, למטרה להציל אותנו מהמצב החמור שנקלענו אליו. אתה מדבר על מה שמגדירים רבים מהצופים כדיקטטורה משפטית? זה לא רק הגדרה, זה האמת. יש פה דיקטטורה שיפוטית שהשתלטה פה על המדינה הפוסט-ציונית. המטרה שלה בעצם זה להציף אותנו במוסלמים. והמטרה שלנו להציל את עצמנו ומהר, כדאי שכולם יתעוררו ונתחיל לפעול בנושא הזה, כדי להחליף את מערכת המשפט, לתקן אותה, ולהגיע למצב שאנחנו חוזרים להיות דמוקרטיה אמיתית. מצוין. בנושא של אפרים שמיר אני מבין ומניח שאתה מגובש בדעתך. מגובש לדעתי לחלוטין. יופי, אנחנו מיד נחזור אליך. תודה גמור. ואנחנו נכיר את הרב יוסף גרמון, מה שלומך? מצוין. אני קיבלתי טיפ קטן שאתה הגעת מאמריקה הלטינית עד אלינו. אכן כך. אז בוא תספר לנו מעט על עצמך באמת. טוב, האמת נולדתי בארץ, ירושלים. ודי מוקדם, בתור בחור עוד עזבתי לאירופה, אחרי זה קצת ארצות הברית, הגעתי עד למקסיקו. עבדתי שם קצת גם בהרצאות, גם סופר צללים, כל מיני דברים, עד שהגעתי לפני מי אתה מרצה?
במקסיקו בהתחלה זה היה יותר סטודנטים, ואחרי זה גם בקהילות השונות. וכך הכירו אותי ובעצם הזמינו אותי לקולומביה, בוגוטה, באמצע גם התחתנתי עם אשתי, בעצם שבזכותה הכל. הזמינו אותנו להיות בקלי, גם כמה פעמים, עד שנהייתי שם הרב של קלי, למשך שנתיים. משם נהייתי הרב של גואטמלה כמעט 4 שנים, ובמהלך, עם כל מה שקרה, היה לנו כמה אסונות טבע בגואטמלה, וזה רתם אותי בעצם לפתוח קואליציה הומניטרית שמורכבת מכמה דתות, מכמה... סביב מרחב משותף הומניטרי שאין לו דת ואין לו פוליטיקה, ובזה אני מתעסק היום. אני עובד גם בהרצאות היום בכל אמריקה הלטינית. ואתה מגובש בנושא שלנו, האם צריך לשים את אפרים שמיר בכלא ויפה שעה אחת קודם, או שאנחנו בעצם רק צריכים להוקיע את זה ולא להגזים בביקורת שלנו כלפיו? אני תמיד חושב שאיזון זו המילה הכי חשובה. תשמור את הדברים המעניינים לעימות. קודם כל יש לך 90 שניות להציג את עמדתך מול המצלמה הזו. אני מאחל לך בהצלחה, בבקשה. תודה. בגואטמלה יש לי איזה קורס שאני מוסר לשופטים, והשאלה הראשונה ששאלתי אותם, וזה הדבר שהכי עניין אותי, מה אתם רוצים להשיג? אתם רוצים להעניש עונש, או אתם רוצים לתקן את החברה? אם אתם רוצים להעניש, תנו 50 שנה, 60 שנה, הם נותנים שם שנים בלי, ממש בלי הבחנה. וזה... נראה להם טוב, נראה להם שהם מענישים חזק וזה בעצם יתקן את החברה. ואני אמרתי להם, גם ביהדות רואים שעונש לבד לא מתקן אלא מקלקל יותר. אתה מכניס גנב קטן לבית כלב ומוציא אותו גנב גדול. גם היהדות שמדברת על גנב היא לא מדברת על עונש, היא מדברת על תיקון, על חינוך. ולכן לדעתי ברגע שאנחנו מכניסים מישהו לכלא, אנחנו אולי מענישים, אנחנו מספקים את היצר האנשה שיש לנו כמדינה, כריבון או כאנשים, אבל בעצם בטווח הארוך, בלונג טיים, אנחנו הורסים את החברה. ולכן הריאקציה שיכולה להיות מתוצאה ענישה או הגזמה, כל סוג של הגזמה, אנחנו בעצם יוצרים תקדים שהוא בעצם רק יקלקל. וכולנו, גם ימנים, גם שמאלנים, גם בעד, גם נגד, כולנו רוצים בסופו של דבר חברה יותר מתוקנת. ולכן אנחנו חייבים לשמור את הרגש הקצר הזה של ה... טווח הקצר, ולהסתכל על התמונה הכוללת, לראות מה אנחנו רוצים להשיג, אם אנחנו רוצים בעצם חברה יותר מתוקנת, או אנחנו רוצים רק להניש. אני רוצה להודות לך, זמנך עבר ב-90 שניות. אנחנו כרגע הולכים לשמוע את עורך דין אילן ציון. 90 שניות שלך אילן, למצלמה הזו, האם אפרים שמיר צריך לשבת בכלא על ההסתה לרצח ראש הממשלה ובני משפחתו? בבקשה. קודם כל בוא נתחיל בזה שמדובר בהרתעה, לא בענישה. חובה קודם כל להתחיל להרתיע את האנשים האלה. אז אני רוצה לספר לכם רבותיי, שלא רק שלא לא מדובר על הנישה, אפילו לא הלכו לחקור את החצוף הזה שקרה לרצח ראש הממשלה כבר 3 פעמים. עכשיו, הקריאות שלו הולכות ומחמירות, בעקבותה אגב מתחיל גל של אנשים שקורא לרצח ראש הממשלה ומשפחתו. האנשים האלה מדברים במכוון לאנשים קצת יותר חלשים שילכו ויבצע את המעשה שלהם. אז בואו נתחיל קודם כל עם זה שהמשטרה צריכה לדאוג קודם כל לפחות לעצור אותם ולחקור אותם, ובזה להגיד פוס, תעצרו בבקשה. הדבר הזה הוא מחוץ לשיח הלגיטימי. לא יודע כמה שנים הוא צריך לקבל, 50 שנה, 3 חודשים. קודם כל רבותיי, צריך לחקור אותו. רק לשם המחשה אני אומר לכם שאתמול שוחחתי עם מישהו מבאר שבע, שבסך הכל ענה לפוסט של אחד שקוראים לו אופר כסיף. שמעתם ודאי על הבן אדם הפוסט ציוני הזה? הבן אדם הזה אמר שפיגוע בחיילי צהל הוא לא פיגוע ואפשר לעשות את זה. ואותו אדם, אותו דני פנחס מבאר שבע, ענה לו בסך הכל בפייסבוק שאפשר גם בבוגדים לפגוע. על הדבר הזה רבותיי, הגיעה משטרה תוך חצי שעה, עצרו אותו ליום, חקרו אותו, ורק על הסיפור הזה, על התשובה הזו. אז בואו עכשיו שתבינו איפה האפליה. אנשים שמפסיטים מהשמאל לרצח ראש ממשלה לא זוכים לשום מעצר. נסו להגיד אותו דבר על משפחה של שופט בישראל רבותיי. תגידו את אותם משפטים של אפרים שמיר על שופט, אתם תתבו 3 שנים בכלא. דרך אגב, מישהו שזרק נעל על שופט את בית המשפט העליון, בילה 3 שנים בכלא, קיבל. סיפור ידוע אגב. סיפור אמיתי וידוע. ובאמת אני מאמין שגם הצופים בבית רואים את האיוולת שיש... דין אחד לשופטים ודין אחד נכון. לראש הממשלה. אני רוצה לשאול אותך שאלה קטנה. כן. אתה לא חושב שאנחנו בעצם צריכים להקל עם אפרים שמיר כיוון שהוא אדם מבוגר, יש שיגידו שהוא אדם שלוקה בבריאותו,
אנחנו לא צריכים אולי להקל עם אנשים כאלה? קודם כל אנחנו צריכים לעשות את ההליך הזה של לעצור אותו, לחקור אותו. כבר בדבר הזה אתה אומר שזה לא בסדר. מה הוא יקבל? שיסביר שהוא חולה ומסכן, יתנצל בפני כולם. אז אפשר לדון, אני לא אומר שתשים אותו שנים ארוכות בכלא. אבל מספיק שאנחנו נעשה את זה פעם אחת לכמה מהאנשים האלה, גם נתן זהבי צריך לבוא לשם. ואז אנחנו נגדיר לכולם את גבולות השיח. זה לא בשיח הלגיטימי. אני לא אומר שצריך לשים מישהו למאסר עולם. אבל אני אומר גם שמי שזרק נעל לשופטת ודאי לא צריך לקבל 3 שנים. הוא צריך לקבל גם חקירה ועזרה וכולי, אולי מעצר קטן. צריך להיות דין זהה לכל הסתה, ודרך אגב תדע לך שאם אנחנו נשים את הגבולות האלה, אתה תראה איזשהו שינוי בחברה הישראלית. נפסיק להיות אלימים משני הצדדים. זוכר כמה דיברו על רצח רבין? על זה שמישהו רק הלך ושם איזה קפה על מישהו ודיברו על והתוצאה? אותו אדם היה גם צריך להיות מואנש, גם אז בזמנו. אבל מה עושה היום השמאל? הוא מאשים כל הזמן את הימין בסיפור הזה, ועושה דברים פי 100 יותר חמורים עכשיו. אנחנו עכשיו צריכים לשים סוף לזה. רבותיי, זה התרת דם של משפחת ראש הממשלה והתרת דם של כולנו. אני קראתי במספר מקומות שאתה אפילו שלחת מכתב לממלא מקום המפכ"ל בשאלות מאוד נוקבות. נכון, אתה תרצה להרחיב הנושא? נכון, וממלא מקום המפכ"ל, אני יכול להגיד לך, לא טרח להשיב לי, שאלתי, איך יכול להיות שאפרים שמיר עדיין לא במעצר? אז בוא אני אספר לך. מלא מפכ"ל המפכ"ל הוא בסך הכל בובה של היועץ המשפטי לממשלה. היועץ המשפטי לממשלה הוא בובה של שופטי בג"ץ. צריך להבין, כל מי שמכוון כל מה שאנחנו רואים כאן כרגע, זה החבורה הזו של שופטי בג"ץ. אני רוצה להראות, תנסו הצופים בבית, תנסו עכשיו לכתוב עכשיו את מה שאמר אפרים שמיר על שופטי, על כל 15 שופטי הבג"ץ. רבותיי, לא לנסות בבית. אתם תהיו במעצר כבר עכשיו אם נהדת שתגיע אליכם. לעומת זאת, נסו להגיד את זה על ראש הממשלה, לא ידברו איתכם גם אם אני אגיש 10 תלונות. אני הגשתי כבר 6 תלונות באמצעות אנשים שונים. המשטרה עוד לא זזה, עוד לא השיבה לי. שר ביטחון הפנים בכלל מנוטרל, לא יכול לשלוט על המשטרה, כי הוא כפוף בכלל לראש הממשלה. רבותיי, יש לנו פה שליטה מוחלטת של דיקטטורה שיפוטית, שכל המטרה שלה... אם באמת זה המצב, מה אתה מציע לנו בתור האזרחים לעשות? כי אם אתה עורך דין מוכר ומפורסם שפעל רבות למען עם ישראל עם גדר ההפרדה שיזמת והקמת ועוד דברים נוספים שרבים מהצופים יודעים, מה אתה מציע לצופים שאנחנו כן יכולים לעשות כדי למנוע זאת? המטרה היא שכל הצופים מהימין ומהשמאל הציוני, אני לא מדבר על 3% הפוסט ציונים האלה של המתקדמת ומרץ, אני מדבר על 97%, רבותיי, גם השמאל הציוני זה גם אתם, זה לא רק אנשים מהימין, כולכם צריכים להתעורר ולהבין, סליחה, עד פה אנחנו לא דמוקרטיה, אנחנו צריכים לפרק את מערכת המשפט בצורה שהיא קיימת ולהקים מערכת משפט חדשה ודמוקרטית. הדבר הזה לא ייתכן, לא יכול להיות יותר. יועץ המשפטי הוא לא מעל ראש ממשלה. לא יכול להיות, לא מעל השרים. שר המשטרה לא יכול להגיד שום דבר למשטרה, והמפכ"ל למשטרה שואל את שופטי הבג"ץ מה לעשות. הם שופטים, הם לא מנהיגים. המנהיגים, והיום בגלל זה אנחנו לא יכולים לאכוף פה המון דברים שקשורים למשטרה. אנחנו צריכים לשנות את זה מהיסוד וצריכים להתחיל עם אפרים שמיר. אפרים שמיר הוא טסט קייס לכל המערכת. אני לא סתם רודף אחריו. אתה אומר אפרים שמיר לכלא, לא פחות ולא יותר. אני אומר, הוא צריך לשבת תקופה, לא אומר שישב מאסר ארוך וזה, הוא הראשון שצריך להגיש אותו. קודם כל שיחקרו אותו. קודם כל שיחקרו אותו, קודם כל שיעצרו אותו. קודם כל נעשה סדר, אחר כך נראה מה ניתן לו. תודה רבה לך, עורך דין ציון. תודה לך. אני רוצה להפנות אליך עכשיו חלק מהדברים שאמר עורך דין ציון. אין כאן הרתעה אפילו. אנחנו רואים דין אחד, כמו שופטים, שנזרקה נעל על שופטת והבחור בילה 3 שנים בכלא, לעומת קריאה מפורשת לרצח ראש הממשלה ובני משפחתו. אתה לא רואה כאן איפה ואיפה? אני יכול להסכים שיש כאן סוג של אפליה, אבל זה לא אומר שאנחנו צריכים עכשיו להכניס לכלא גם את האחרים, כי הכנסנו את הוא שזרק נעל על השופטת. גם שם לדעתי זה לא היה נכון להכניס 3 שנים לכלא. ושם הכניסו. אני לא שופט, אבל עוד פעם, זה לא נראה לי. כי אני מסתכל על מבחן התוצאה, אני רוצה לראות מה קורה במדינה. השיח נהיה יותר טוב או נהיה יותר גרוע? יש יותר הסתה או יש פחות הסתה, ולא משנה נגד מי. כרגע אני רואה שצעדי הענישה האלה לא עוזרים. מה אתה ממליץ לעשות? למשל במקרה של שדמי, שהיה מחוץ לבית ראש הממשלה ואיים וקרא לזרוק בקבוקי תבערה אל תוך בית ראש הממשלה. מה אתה ממליץ לעשות במקרה כזה? שוב, המקרה האינדיבידואלי של ממש קריאה לרצח זה דבר שבאמת צריך, ראינו כבר דברים כאלה שתורגמו למעשים, וזה באמת דבר שצריך לראות איך בוחנים אותו ואיך עושים אותו בצורה הנכונה. במבחן התוצאה כפי שאנחנו רואים לא קורה כל כך. נכון, נכון, אבל הנקודה כרגע שאני חושב עליה זה איך אנחנו משפרים את החברה שלנו, לא איך רק מרתיעים כמה יוצאי דופן שכרגע עושים הסתה, כי לצערי גם אם תעשה הרתעה כאן, זה לא תמיד ירתיע את האחרים. תראה מה קרה לנלסון מנדל. אני רוצה שתשכנע את אילן ואת הצופים בבית. אני מזכיר לכם שיש באפשרותכם להצביע דרך אפליקציית ערוץ 20 ודרך אתר ערוץ 20 למתמודד שאתם יותר מתחברים לדעותיו. בבקשה, תנסה לשכנע את אילן, אני משאיר אתכם. אילן יקירי, הדדי. קודם כל, כן. תראה מה קרה, כן, בנלסון מנדלה.
שמו אותו 27 שנים בכלא, כמובן אי אפשר להשוות ושום דבר, אבל זה בעצם יצר לו את כל האפקט וזה בעצם יצר את התוצאה. גם פה, נכון, אולי לאפרים שמיר יש רק 27 שעות היה בכלא, אבל זה יוצר מצב שבעצם לא אתה ולא אני ולא אף אחד רוצים אותו. זה בעצם הצמיח את ההסתה נגד ראש הממשלה ואת התנועה הזאת, נקרא לה, הרבה יותר ממה שהייתה קודם. זאת אומרת, המעצר הגרם רע, וזה לדעתי תסכים איתי. לא, אני לא מסכים איתך, ויש לי שאלה אליך. זה ששמו את הבחור הזה 3 שנים בכלא כי הוא זרק נעל על שופטי בית המשפט העליון, אוקיי? האם זה יגביר את ההסתה נגד שופטי בית המשפט העליון? לא. אנשים מתים מפחד לכתוב מילה נגד השופטים. למה? כי הם יודעים שברגע שמישהו עושה משהו, יש לו נעד בבית תוך חצי שעה. לעומת זאת, זה שאפרים שמיר לא עשו לו שום דבר, הצמיח עשרות של עשבים שוטים, כנס עכשיו לאינטרנט ותסתכל, אתה לא תאמין, כל רגע מגיע אליי, פוסט אחר עם איזה איום רצחני אחר נגד ראש הממשלה. עכשיו תראה, לגבי נלסון מנדלה, קודם כל נעשה שם, נלסון מנדלה ייצג את הצדק שם, והמשטר הלבן ניסה להכניס אותו והכניס אותו שנים, והוא ייצג איזשהו משהו צודק. אפרים שמיר, דרך אגב, נלסון מנדלה לא קרא לרצח של אף אחד. אפרופו, אפרים שמיר כן קורא לרצח. אנשים אחרים בשמאל מקבלים עכשיו עוצמה וכוח וקוראים. עכשיו, אני אומר לך משהו. האלימות שמפיצים כל הזמן, שאגב, מעידה לדעתי על חולשה, בסופו של דבר נועדה ליצור מלחמת אזרחים פה. אנחנו נגד הדבר הזה, אנחנו נגד אלימות. השינוי פה יעשה באמצעים דמוקרטיים בלבד. ולכן אני אומר, לא צריך להעניש ענישות גדולות מדי וחזקות מדי, זה לא המטרה. המטרה היא קודם כל תחקור ותעצור אנשים שעושים דברים קיצוניים, תבהיר להם, תן להם התחלה ענישה לא גדולה, ואחרי זה תגביר אותה אם זה יימשך. אני מבטיח לך שזה יעצור את הדבר הזה. אני יצא לי לשוחח עם מספר אנשים בעד ונגד ראש הממשלה, וניסיתי להבין, ניסיתי להיכנס באמת לדיבורים של כל אחד. בעד היה יותר קל לי, כי יצא לי גם לפגוש את ראש הממשלה כמה פעמים, זכיתי להיות איתו ולתרגם מנשיא גואטמלה לראש הממשלה, וגם ראיתי את ההרצה של נשיא גואטמלה לראש הממשלה, ראיתי את ההרצה של נשיא הונדורס, נשיא קולומביה, יצא לי כמה וכמה פעמים רק בשנתיים האחרונות להיווכח באמת בדברים טובים ובראייה שלו. אתה תסכים איתי שזה לא רלוונטי לוויכוח שלנו כרגע, מה שאתה אומר. זה לא רלוונטי מה שאתה אומר עכשיו. נכון, אבל יצא לי גם לדבר עם אנשים נגד וראיתי כאב. ראיתי גם כאב. ראיתי כאב של אנשים שהם בעצם באים להביע כאב. כולם כואבים. אין לי ספק שהם כואבים. השאלה אם הענישה הזאת, גם יש כאב, אבל אני לא קורא לרצח של אף אחד. אם הענישה הזאת תגביר, תעשה ריאקציה ותגביר את הכאב ותתרגם למעשים יותר גרועים, או הבית משפט לא כל כך ראיה כאן, אותו אחד שזרק נעל על שופטת, בגלל שבית משפט לא מתנגש כל כך עם הציבור באופן כמו שהתפקיד של ראש הממשלה, שהוא יומיומי ויוצר הרבה יותר שיח. קודם כל זה לא נכון. היום בתי המשפט שולטים במדינה ללא שרים. היום השופטים מתערבים מכל דבר. למעשה, ראש הממשלה לא יכול לעשות דבר בלי אישור של היועץ המשפטי לממשלה שמקבל אישור מבגץ. לכן, למעשה, הם הפכו כבר לפוליטיקאים לחלוטין. אפרופו, הם עדיין משחקים אותה לקטע. אנחנו שופטים, יש לנו זכויות, אבל אנחנו, מצד שני, הם המנהיגים האמיתיים של המדינה. זה לא יעבוד ככה. אם אתה נכנס לזירה הפוליטית, אתה צפוי לאותם דברים. מה גם שחייב להיות אכיפה שוויונית לחלוטין. אני גם נגד קריאה לרצח שופטים, זה ברור. אני אומר, צריכה להיות ענישה, כמובן לא ענישה מופרכת שהם אומרים, ממש לא. מצד שני חייבת ענישה, בטח לקריאות מהסוג הזה של אפרים שמיר וחבריו, ענישה שתגיד, רבותיי, עד כאן גבול השיח הלגיטימי. אלא תבין, גם אם אני אתן לך דוח ענק שתכנן בלא מקום הנכון, לא קרה שום דבר. אתה לא תכנן בגלל הדוח ענק, אתה תגיד, אוקיי, כנראה אסור לחנות פה, ולא תעשה את זה יותר. אנחנו צריכים לסמן את גבולות השיח הלגיטימי, והשיח הלגיטימי לא כולל בשום אופן קריאה לרצח של אף אחד, ובטח לא של ראש ממשלה. אני מסכים איתך שקריאה לרצח היא מחוץ לתחום. אני יפה, מסכים איתך על הנקודה. ריקים, זה דבר, אדוני, אתה צריך לגבות את זה במעשים. אני מסכים איתך על הנקודה. כן. השאלה עוד הפעם, מה אתה רוצה שיבצר אחר כך, אחרי הענישה? מה שאני רוצה לבצר אחר כך? לדעתך הענישה תרתיע ותגרום שלא תהיה הסתה. היא תיצור גבולות שיח לגיטימי. מה זאת אומרת? כל אחד צריך לדעת. יש לי שאלה, אני יכול עכשיו לתקוף אותך ולתקור אותך? למה אני לא יכול? כי אנשים שעשו את זה בעבר, קיבלו עונש ושבו בכלא, זה לא יגביר את הדקירות, זה יקטין אותם. כשאתה שם גבול להתנהגות או למעשים, אנשים יודעים איך להתנהג, כולם הולכים פה עם בגדים בחוץ, למה? כי מי שהולך הרום מקבל דוח. אף אחד לא אומר, אני אלך הרום כי קיבלתי את הדוח. זה בדיוק הפוך ממה שאתה אומר. יש גבולות מסוימים, והגבולות האלה לא כוללים, בשום אופן, קריאה לרצח של אף אחד, על אחת כמה וכמה רצח ראש ממשלה, ועל אחת כמה וכמה במדינה שרצחו את רבין. אחרי רבין וכל הבכי הבלתי פוסק שאנחנו כלים שנים אחרי ימין רצח אותו, בא השמאל ועושה דבר פי מאה יותר חמור. ובשיא הצביעות אנחנו מתווכחים על זה בכלל. אני אומר לך, אני לא מאמין שיש פה אנשים בצופים שמסוגלים לך לתמוך מה שאתה אומר. לא בגלל שאתה בסדר גמור והכל, אין לי טענה. אבל לא מצליח להבין את הטענה שלך בכלל.
אנחנו כולנו, כולם, אפילו אנשים ב3% הקיצוניים צריכים להוקיע את הדבר הזה. אני מסתכל על הנישה של 27 שעות ששמו אותו במעצר. את מי? את אפרים שמיר. הוא לא זוכר שהיה, הוא לא ישב דקה במעצר, לא חקרו אותו בכלל. אני רק ברשותך, אני רוצה להתייחס לדבריך. בלבלת בין הסקל, שאכן הוא נעצר והתבקש לחתום על בעצם ההנחיות של המשטרה כדי שלא יפר אותם שוב. בדיוק, זה לא אפרים שמיר. אפרים שמיר, עד כמה שאני יודע, תקן אותי אם אני טועה, הוא אפילו לא נחקר, ויותר מזה אני אגיד, הפוסט שהוא רשם שקורא לרצוח את ראש הממשלה עדיין עומד בעינו. אני לא, הוא שינה שם את המילה לרחסל, לגרש את ראש הממשלה, הוא לא הכחיש מעולם שהוא אמר את זה. דרך אגב, הוא לא נצר לדקה. גם אני מעריץ שלו, דרך אגב, שלא נבין, מבחינה מוזיקלית הוא אמן גדול לדעתי. זה לא רלוונטי. אני, האיש הזה, צריך לתת את הדין, ולא בצחוק. הוא צריך את הסמן של כולם. אנחנו צריכים לסמן דרך אפרים שמיר את גבולות השיח. ואחרי זה נתן זהבי ועוד גיבורים כאלה מהסוג הזה, לא איזו לפתוח את הפה בצורה הזו. כמו שאני לא רוצה, תשמע, גם לי יש הרבה מאוד עוקבים באינטרנט. אני יכול לקרוא מחר בבוקר, בוא נרצח איזה שופט. בוא נראה כמה זמן זה ירזיק. מבטיח לך, פייסבוק קוצה מתוך שנייה, אני עצור בבית משפט של... ומקבל שנתיים מעצר. מה אתה אומר על זה? מאוד ברורים. אתה אומר, כן, אני רוצה להוקיע את זה, אבל זה מוגזם מדי, ואנחנו לא נשיג את המטרה שאנחנו רוצים על ידי ענישה. אתה חושב שבאמת בן אדם שמסית לרצח ראש הממשלה ובני משפחתו, במיוחד אחרי הניסיון שיש לנו עם רבין זיכרונו לברכה, זה לא משהו שמצריך לפחות חקירה משטרתית? כל שכן מאסר? לא, כל שכן מאסר ודאי שלא. אולי חקירה משטרתית, אתה מדבר על סוג של חקירה. ולמה לדעתך לא חוקרים אותו? אבל יכול להיות שיש כאן אפליה. אני לא אמרתי שאין כאן אפליה, כי כשהוא דיבר על... כולם יקראו לרצח של כולם, הוא דיבר על השופט. יאללה, בוא אני אקרא לרצח שלו, הכל בסדר. אני טוען שכל הדברים נשארים. אני רוצה שאת איתן עכשיו, אתה תגיד בעצם גם לצופים בבית, למצלמה הזו, מסר מסוים שאתה רוצה להעביר אליהם, יש לך 30 שניות, זו המצלמה שלך, בבקשה. דעתי, אנחנו חיים בארץ אחת, אנחנו חיים כולנו כאן ביחד וכולנו רוצים לחיות כאן ביחד. אנחנו חייבים להבין את הבעיה השורשית ולא לנצל ולנסות לנצח את הקונפליקט עם הקונפליקט בעצמו. אנחנו חייבים ליצור לעצמנו ולדעת שיש לנו מטרה הרבה יותר גדולה חוץ מוויכוח כזה או אחר על ימין או על שמאל, על נקודות כאלה ואחרות. אנחנו חייבים ללכת ולחפש את המרחב המשותף, לשפר את המרחב שלנו כאן ביחד, כולם. תודה רבה יוסף. אני רוצה להעביר את הדברים לעורך דין ציון. יש לך 30 שניות של סיכום, להעביר מסר לצופים בבית שרואים אותך. זו המצלמה שלך, בבקשה. אני אתחיל עם אותם דברים שאתה אמרת. אנחנו צריכים לחיות פה ביחד, רבותיי, אנחנו הולכים לעבר מלחמת אזרחים אם זה יימשך ככה. לא מהצד שלנו, לא מהצד של הימין ומהצד הציוני, מהצד הפוסט-ציוני, שמרגיש שהוא חלש ומנסה לעורר את הפרובוקציות ואת האלימות כנגד ראש הממשלה ודרך זה לגרום לנו להיות אלימים. אנחנו לא נהיה אלימים בשום אופן, אבל אני קורא לרשויות לשים גבולות לשיח הלגיטימי. קריאה לרצח בכלל של כל בן אדם, וגם של הצד של ראש הממשלה ודאי וודאי, היא מחוץ לשיח הלגיטימי. תודה רבה לך, עורך דין אילן ציון. תודה רבה לך, הרב יוסף גרמון. אני רוצה להודות לשניכם. אני רוצה להודות לכם, הצופים בבית, שהייתם איתנו. אני רובי יונה, אני מאחל לכם יום נפלא, ואנחנו כמובן ניפגש בתוכנית הבאה של העימות.